התואר שלנו בנוי לאנשים שאוהבים אנשים, שרוצים לעבוד עם אנשים, שרוצים להוביל ולהנהיג אנשים. אנחנו מגדלים סטודנטים שהם סוכני חברות ושינוי בחברה הישראלית. זה תחום שיש לו ביקוש גם בשוק העבודה. זה תחום מרתק שתפס תאוצה, ובטח בשנה האחרונה, בהתמודדות של הקורונה, כל הנושא הזה של המרחב הווירטואלי, סכנה ברשת, יש דרישה גבוהה מאוד למומחים בשוק העבודה. בתואר הסטודנטים מקבלים כלים מגוונים, כלים להבנת ההתנהגות האנושית, כלים פרקטיים של מיומנויות עבודה עם בני נוער, עם ילדים, כלים להנגשה ולהכלה של האנשים השונים והמגוונים שהם עובדים איתם, וכלים תיאורטיים. במסגרת ההתנסות הסטודנטים מקבלים שתי תעודות, תעודה אחת של עובד קידום נוער בסיכון בקהילה, שעם התעודה הזו בעצם אפשר לעבוד גם ביחידות לקידום נוער, גם בפנימיות, גם בכפרי נוער. התעודה השנייה היא מדריך מוגנות ברשת, שעם התעודה הסטודנט יכול להתקבל גם למסגרות פורמליות, גם למסגרות בלתי פורמליות. במסגרת ההתנסות המעשית, שהיא בשנה ב' וג', הסטודנטים מגיעים לאותם המסגרות ועושים שם את ההתנסות שלהם מבחינה חינוכית, טיפולית, כולל ההתערבויות. חלקם אפילו מתקבלים לתוך אותה יחידה בה הם עושים את ההתמחות, ממש לעבודה, חלק מהצוות. המרצים שמלמדים בתואר לחינוך וחברה הם הטובים ביותר שקיימים, ולא רק בגלל האופן שבו הם מלמדים, מכיוון שהם גם חוקרים, אבל הם גם אנשי שטח, הם מטפלים בשטח והם פוגשים את האוכלוסייה. כשהם בכיתה, הם מביאים גם את השטח וגם את הניסיון שלהם. וזה מקנה לסטודנטים העשרה והבנה באופן הרבה יותר טוב. הסטודנטים משתלבים במגוון מקצועות ובמגוון מסגרות. התואר בנוי באופן שבו הסטודנטים צריכים ויכולים לצאת לעבוד במקביל. הם לומדים יומיים וחצי בשבוע, ובזמן הנותר אנחנו מעודדים אותם לצאת ובעצם ליישם את הידע שהם לומדים בכיתות לאורך התואר. זה התואר הראשון היחיד בארץ שמשלב התמחות במסגרת הפקולטה למדעי הרוח והחברה, וגם איך להכיר יותר בני אדם. סטודנטים לומדים גם על חינוך וגם על חברה.